אנחנו נכין גנש קרמל שוקולד. אנחנו מתחילים 300 מיליליטר שמנת. אנחנו מתחילים מזה. אני רוצה להכין עוגיות עם קרמל שוקולד ובוטנים וציפוי שוקולד. יש לי פה 25 גרם גלוקוז. שים אותם מבפנים גם. אנחנו את הבלילה הזאת נביא לרתיחה בשביל להעמיס את הכל, ובינתיים נכניס למיקרו 200 גרם שוקולד חלב ומריר. אפשר מעורב, אפשר גם וגם. זהו, ברגע שזה רתח אנחנו נשים את זה בצד. פה 200 גרם שוקולד, אנחנו נמיס אותם. אפשר בבמרי או במיקרו בפולסים של חצי דקה כל פעם. פה אנחנו מכניסים 175 גרם סוכר על אש קטנה. יש לנו פה את השוקולד, אנחנו נערבב אותו 200 גרם שוקולד. אפשר, כמו שאמרתי, או חלבי, מריר או חצי חצי, איך שאתם רוצים. נערבב אותו עד שלא יגושים. נביא אותו צבע כזה, ראיתם? הסימן הוא, ברגע שהוא מתחיל לעשן קצת, אז זה מוכן. רואים? זה הצבע. עכשיו יש לנו את השמנת והגלוקוז. נכניס את זה בשלוש פעימות. נכניס פעם ראשונה. נערבב. נוסיף עוד. אפילו 4 פעמים זה גם אפשרי. זהו, להביא איזה דקה רתיחה. רואים שהבועיות מתחיל להיות לא גדולות. מתחיל להסמיך קצת. זהו. עכשיו אנחנו מוסיפים את הקרמל לשוקולד. פשוט נערבב את הכל. זהו. רגע שערבבנו את הכל. עכשיו אנחנו נוסיף את החמאה. ועכשיו אנחנו מוסיפים מלח. כוח מלח. זה אמור להיות קרמל מלוח, קרמל שוקולד מלוח. נוסיף חמאה, 65 גרם חמאה. ונמשיך עם המוט שלנו. שהכל יהיה חלק ויפה.
לו כוח הדבר הזה. זהו, עד שהמסה חלקה, וזהו. זו המסה, הגנש קרמל מוכן. גנש קרמל שוקולד מלוח. יפה. בואו נשים עכשיו, ניקח שק ונשפוך את זה לתוך השק. עכשיו הגנש הזה צריך לעמוד לילה שלם במקרר שהטעמים יתגבשו. מרימים את זה, נותנים לו קשירה קטנה ולמקרר לפחות ללילה. אוקיי? נמשיך משם חבר'ה. את העוגיית שקדים אנחנו מתחילים 220 גרם חמה, 220 גרם אבקת סוכר, חמה שצריכה להיות רכה בטמפרטורת החדר, אתם רואים? ככה, משחתית. סוכר ביחד. אנחנו נערבב את זה למשחה שהיא חלק. עכשיו אנחנו מכניסים 220 גרם קמח שקדים, בפנים 40 גרם קקאו. זאת תהיה התחתית של העוגיה שאנחנו עושים. נמשיך לערבב. ועכשיו אנחנו מוסיפים 220 גרם ביצים. ושתי כפות וניל. ומעט מלח. אני משחרר את הדפנות. ככה, ומחזיר את זה לעוד איזה דקה, נערבב את זה לצורה חלקה. זהו, ככה חצי דקה, זהו, זה מוכן. ועכשיו אנחנו ניקח פה שק זירוק, שים אותו לכוס, נשפוך את כל הגלילה פה. בצורה כזאת. אנחנו מדליקים את התנור על 170 מעלות. אנחנו נכניס את העוגיות האלה ל-17 דקות. אנחנו נזלף אותם פה, שימנתי סיליקון כאלה. בערך פחות מחצי קצת. זהו, תן להם הכל, שטח את זה בערך 17 דקות על 170. זהו,
שמתי את זה לא 17 דקות, ל-14 דקות. זה מספיק. אנחנו נקרר את זה ברשת. נוציא אותם בעדינות. ונקרר את זה. ונמשיך לעשות את השאר עד גמר הבלילה. נקרר אותם ממש לגמרי. את העוגיות שקדים. אוקיי? נתראה עוד מעט. עכשיו יש לי פה גנש, כמו שהראיתי לכם עם שוקולד מריר. גנש קרמל שוקולד מריר, ויש לי עם שוקולד חלב. מה שאתם בוחרים. אנחנו נתחיל נשים שכבה למעלה. כזה. נשים את כולם. אוקיי. תעמוד במקום, יפה. לעשות את כולם ככה, אוקיי? אוקיי, עכשיו יש לנו פה בוטנים במלח. אנחנו נסדר את הבוטנים בצורה כזאת. לא משנה. חצאי בוטנים. בצורה כזאת, אוקיי? נסדר את כולם. אחרי זה אנחנו נכין גלז שוקולד או גנש, מה שאתם רוצים. אבל קודם כל אנחנו נקפיא אותם לפחות לשעה, שעה וחצי. ככה שהציפוי יתפס טוב. אוקיי? אנחנו נכין ככה את כולם. פה. זהו. זה אנחנו מכניסים למקרר, לפריזר, שעתיים, שעה וחצי, אחרי זה נשים ציפוי. תראות אחר כך. עכשיו לציפוי אנחנו נתחיל עם חצי קילו שוקולד מריר ו100 גרם לקרר לטיפור מהיר כזה. אנחנו נחמם את השוקולד ל-45 מעלות ונמשיך משם. זהו, להעמיס את זה בערך 45, אם עבר לא נורא. כבר יותר מדי חם, אבל להגיע ל-45. נקרר את זה קצת. עכשיו להוסיף לזה 100 גרם, כי אנחנו רוצים להוריד את הטמפרטורה. מה שאנחנו נעשה, נוריד את הטמפרטורה ל-28 בערך, ואנחנו נחזיר אותו לאש ל-31 בחזרה, וזהו. עכשיו אנחנו נקרר את זה לפחות ל-27-8. זהו, לשים אותו על מקום גבוה שיקבל אוויר גם מלמטה, לערבב. לאט לאט זה יתקרר להגיע ל-27-8 ונמשיך משם. זהו, הגיע לנו ל-28 מעלות. עכשיו אנחנו נחזיר לחום, נביא את זה ל-31, נחמם את זה בחזרה ל-31. זהו, הגענו ל-31. זהו.
ועכשיו אנחנו נמזוג. נעשה את כולם ככה. כמובן שמה שבתחתית יורד אפשר לקחת בחזרה עוד הפעם. זה קפוא, כן? יצא זה מהמקפיא. ככה שהמילוי יתפס מהר מאוד. זהו. כאלה, ואפשר לשים פתיתי שוקולד או שוקולד אחר, מה שבא לכם. זהו. הנה חבר'ה. זהו. נתראה פעם הבאה.